וזה החדר הראשון שלנו, נובוטל, בשדה התעופה, בבנקוק. הטלוויזיה התחילה לפעול מיד איך שנכנסנו. אלה המיטות. מעלינו יש מנדלות או לא יודעת מה זה. חדר נעים. אני אוכל לפתוח כאן את המרכז תקשורת שלי. קפה, מים. ואלה השירותים. יש כאן טריס. לחדר השינה. זה מה שרואים מבעד לחלון, מהחדר שלנו. ממש יפה פה. ועכשיו אנחנו צריכות לרדת.